טוב, אז אני בחרתי לדבר דווקא על הסקיצה האדריכלית בנושא של להעביר רעיון לבניין בתחרויות. תחרויות זה נושא שמאוד מעסיק אותנו במשרד וגם את כולנו כקהילת האדריכלים. והשיג גם אותי עכשיו מהצד השני של המתרס, כשבמסגרת הגלריה הייתי אחת מהשופטות בתחרות לתכנון מרכז יום למוגבלים בבאר שבע. בתחרות עצמה היו 120 פרויקטים, שהיינו צריכים לעבור על כל 120 הפרויקטים, והיה מאוד קשה לזהות את הפרויקטים הטובים מתוך כל הפרויקטים. אחת הסיבות הייתה לדעתי בגלל שכולנו הגישו באותו פורמט, זאת אומרת הפורמט שאנחנו כולנו מגישים בו היום, שזה בעצם כל התוכניות ממוחשבות, ההדמיות האלה, שהן מאוד כאילו ריאליסטיות. בעצם מרוב הפרטים שנמצאים בכל ההדמיות האלה, ההדמיה שאמורה להעביר את הרעיון בצורה הכי מהירה והכי ברורה והכי פשוטה, בעצם קשה להבין מה הרעיון של הבניין. בעצם ההדמיה ההדמיה ממוחשבת, במקום להחמיא לפרויקט, במקום לעשות אותו ברור ונהיר לכולם, זה הופך להיות בליל של המון פריטים, ואנחנו לא יודעים מה הרעיון שהבניין רוצה להיות. הדמיה טובה דורשת לירידה להמון פרטים של חומר, של פרופורציות, שזה בעצם פרטים שלא קשורים לשלב התחרות, הם קשורים לפרטים של תהליך התכנון שאנחנו אמורים לעשות אם זכינו בתחרות. זה הביא אותנו לעניין של הסקיצה. בעצם לפני, לא כל כך מזמן, רק לפני בערך 15 שנים, התחרויות ובכלל כל העבודה במשרד הייתה על ידי סרטוט ידני וסקיצות. אז הבאתי כאן כמה דוגמאות של תחרויות שנעשו בעוד בעידן הסקיצה, להראות איך בעצם רעיון בסקיצה, במיוחד בתחרות, עובר כל כך יפה וברור. הפרויקט הראשון, זה בטח כולם מכירים, זה הפרויקט של אודסון, הסידני אופרה האוס בסידני כמובן. מספרים על השופט סרינן, השופט הפיני סרינן שהיה חלק מחבר השופטים, שהגיע ביום איחור לוועדת השיפוט, ואמרו לו, מתוך ה-500 פרויקטים כבר בחרנו 10 שהם בחדר הזה, ויש את כל השאר בחדר השני. אז הוא אמר, אני רק אעשה סיבוב קטן לעבור לראות את מי פסלתם. והוא חזר אחרי זמן קצר עם הפרויקט הזה של אודסון, ואמר, Gentlemen, we have the winner. וזה סמך על הסקיצה הזאת, שבעצם מראה שזה הרעיון של בעצם איזשהו עננים שמרחפים מעל הים, או המקדש הסיני, שזה הגג הגדול שמרחף מעל הפלטו. אז הרעיון של אודסון, שזה בעצם הכיפות, ה-concrete shells האלה, כיפות בטון שתלויות מעל הפודיום הזה, מעל בעצם הפודיום שהוא האודיטוריומים. גם זה הוגש בתחרות, למעלה אתם לא רואים, זה התוכנית, אבל והקונספט הזה של הגג המרחף כלל גם קונספט קונסטרוקטיבי. הלכה למעשה אחר כך הקונספט הקונסטרוקטיבי של השרס האלה בעצם לא עבד, והפכו אותו אחר כך לא יודעת אם יש לי את השקופית, כן, למבנה של צלעות בטון. אבל זה בכלל לא משנה, אני אומרת. מה שמשנה שהתוצאה הסופית, אפילו שזה עבר המון ייסורים ופרויקט שהיה מאוד קשה והיה קשה לבצע אותו, בסופו של דבר הפרויקט הסופי שאנחנו רואים מאוד דומה לרעיון, והרעיון כמה קווים של גג מרחף מעל פלטו. באותה שנה, 1957, אולריק פלסנר, שיושב פה, שהוא השותף שלנו וגם אבא שלנו במקרה, או לא במקרה, הגיש תחרות לתכנן מונומנט לבודה ל-2500 שנה לבודה בדרום הודו. גם פה התוכנית מאוד פשוטה, את החתך לא רואים בגלל המקרן, אבל בעצם זה כיפה שגם היא עשויה מקונקריט של, כנראה שזה מה שהיה אז באופנה, שנשענת על קשתות שיוצאות מהמרכז,
וכשבאמצע הקונסטרוקציה יושב לו הבודה. שהכיפה עצמה זה כיפה מוזהבת עם גולד ליף, שמרחפת מעל הקרקע. וזה מה שהוגש לתחרות, זה תלוי אצלנו היום במשרד, איפה שכולם עובדים. זאת התוכנית של הקונסטרוקציה, וזה התוכנית של הקרקע. התחרות הזאת אומנם שינתה את החיים של אולריק, ומאז הוא עבד 15 שנה בערך בסרי לנקה. הוא לא זכה בתחרות, אבל התחרות שינתה את חייו. תחרות נוספת, שזו הייתה כמה שנים אחר כך, נדמה לי ב-59, זה תחרות שמנספלד זכה בתכננת מוזיאון ישראל בירושלים. הסקיצה הזאת מראה את כל הקונספט של המוזיאון. לא צריך הדמיות, ולא צריך תוכניות כל קומה, וחתכים כל אזור, וכל השטויות שאנחנו כל הזמן עושים. יש פה את הבניין שבנוי בצורה של קוביות כמו הכפר הערבי, ממודולים קבועים, שמשתלבים בטופוגרפיה ויושבים על הגבעה, ומאפשרים גם בנייה מודולרית. ואני חושבת שגם אפילו התוספת החדשה היום ממשיכה את הרוח הזאת של הקונספט הזה, שבעצם הוא בא בתחרות. שבעצם זה לא התמונה הכי טובה של המוזיאון, אבל בעצם כשרואים אותו, מסתכלים נגיד מרחוב מתודלה בירושלים, ומסתכלים על עמק המצלבה ועל המוזיאון שיושב למעלה, זה בדיוק הכפר הערבי, איזושהי אינטרפרטציה לכפר הערבי. הפרויקט האחרון שאני רוצה להראות זה התחרות האחרונה שעשינו במשרד, שהייתה עדיין בעידן הסקיצה, שזה תחרות לתכנון המועדון חתירה שנמצא פה לא רחוק על רוקח. הגשנו את הסקיצה הזאת ועוד תוכנית מסורטטת ידנית. בעצם הרעיון של הגג הגדול, שהוא בעצם כמו סירה הפוכה, שבעצם מתחתיו יש את המרפסת ההיקפית ואת כל החדרי פעילות וגם את המעגנה של הסירות. לא ברור פה החומר של הגג, הפרופורציות גם לא כל כך ברורות פה עדיין בסקיצה, אבל הרעיון זה אותו רעיון שבמציאות הוא פחות או יותר אותו דבר, זאת אומרת הפרופורציות קצת יותר מעודנות, הגג הוא גג נחושת, הבניין הקטן שהיה מלפנים לא קיים, אבל הקונספט הוא אותו קונספט. זה הבניין. אז לסיכום, מה שרציתי להגיד זה שבעצם, למרות שאנחנו חושבים, הסקיצה, האפשרות לעשות סקיצות, אפשרה להם מתחרים בתחרויות, קודם כל להראות קונספט, להראות רעיון, לא להתחייב על מימוש, לא להתחייב על תקציב, לא להתחייב על חומרים, באמת להראות רעיון בצורה מאוד מאוד ברורה. אנחנו היום בתחרויות שוקעים בפרטים שהם ממש לא רלוונטיים, של חזיתות חומרים, עומדנים, בעצם דורשים אותנו לעשות את העבודה שהיא חצי מהעבודה שאנחנו אומרים לעשות אחר כך. גם לשופטים הרבה יותר קל לזהות רעיון מתוך סקיצה רעיונית של הקונספט, ולא כל הפרטים אחר כך ששוקים ונתפסים גם לכל מיני שטויות שהן לא רלוונטיות לשלב שנמצאים. אני חושבת שהעברתי את הרעיון.